ברוכים הבאים. יהיה רצון שדברי תורה והשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת כל חללי מערכות ישראל, כן, שמתו על קידוש השם ונהרגו על קידוש השם, על הגנת מדינת ארץ ישראל. וכתוב, הגמרא בכמה מקומות אומרת שהרוגי מלכות אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתן בגן עדן, כן, שזה בחורים צעירים שבמיטב שנותם הם חירפו נפשם ומסרו את נפשם מתוך גבורה עילאית בשביל שעם ישראל ימשיך לחיות פה, וודאי שמעלתם גדולה מאוד מאוד. אנחנו נמצאים בימים שבין פסח לעצרת, בין פסח לשבועות, והרמב"ן כותב שימי ספירת העומר הם בבחינת חול המועד, כן, חול המועד אחד ארוך שמקשר בין פסח, כן, שזה נחשב יום טוב ראשון, הרי תמיד חול המועד זה בין יום טוב ראשון ליום טוב אחרון, פסח זה יום טוב ראשון, לבין חג השבועות מתן תורה שזה יום טוב שני. כך ימי הספירה הם ימי ההכנה, הציפייה וההתעלות רוחנית שבהם סופרים את הימים של חלק מהזמן הזה הקדוש הזה שעולים מתעלים. הרי עם ישראל שיצא ממצרים, כל התכלית של יציאת מצרים זה לקבל את התורה, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלוהים על ההר הזה, תעבדון עם נון יתרה. היצר לי כתוב תעבדו. מה זה נון? נון זה 50, זאת אומרת לסוף 50 יום יציאת מצרים תקבלו את התורה. אז למה 50 יום? למה ניתן להם לנוח יום, יומיים, שלושה מהיציאה מהמצרים, ואחר כך זה, אלא משום שבמצרים הם היו שקועים בממתת שערי טומאה, ואי אפשר לתת תורה קדושה, כן, שהיא 50 שערי קדושה ל-50 שערי טומאה. אלא כל יום שעבר מיציאת מצרים בעזרת העבודה הרוחנית של משה ואהרון ו70 זקני הדור שזה החכמים, בעזרתם הם כל יום פרקו מעליהם שער אחד של טומאה ונכנסו לשער אחד של קדושה. פרקו שער של טומאה, נכנסו שער קדושה, ככה אחרי 49 יום פרקו מעליהם 49 שערי טומאה, וביום ה50 זה יום מתן תורה כבר הגיעו לשער הנון, כן, וראו מראות אלוקים. משיא הטומאה הגיעו לשיא הקדושה. בדיוק, מבירא עמיקתא לאיגרא רמא. כן, ולכן הימים האלה זה גם ימי הכנה, כמו דרך ארץ קדמה לתורה, גם לכן נהגו גם לקרוא את פרקי אבות שכולה מוסר ודרך ארץ, וגם ימי הספירה שסופרים, הנה, מתקרבים עוד יום ליום הנכסף, עוד יום מתקרבים ליום הנכסף, וספירה כמו שאדם עושה, שבצבא קראו לזה טבלת ייאוש, אבל פה זה כמו שאבא אומר לבן שלו, עוד 50 יום תקבל מתנה גדולה, והוא בהציפייה והערגה והתשוקה למתנה הזאת סופר את הימים. אז לכן הרמב"ן קורא לזה בבחינה כמו חול המועד. אנחנו יודעים שחול המועד זה ימים קדושים, לא כמו יום טוב, אבל גם הימים הללו, 49 יום ימי הספירה, הם ימים גדולים מאוד, ולכן תמיד בימי הספירה אנחנו נקרא את הפרשיות אחרי מות קדושים, או זה לבד או לזה לבד, או שכמו השנה שניהם ביחד, שלמעשה יש שם כמה מצוות שהתורה מבקשת מאיתנו, הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו להתקדש ולהיטהר, כן? נותנת לנו מצוות מיוחדות, ונקרא חלק מהמצוות, וידבר, זה פרשת אחרי מות, וידבר אדוני למשה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען, אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. זאת אומרת שפה הוא מזהיר אותנו שלא נעשה פה בארץ ישראל כמעשה ארץ מצרים וכמעשה ארץ כנען. ואז כתוב את משפטיי תעשו ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם. ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם וכו'. ואחר כך כתוב ואבדיל אתכם מן העמים, בסוף פרשת
קדושים, כתוב ואבדיל אתכם מן העמים. זאת אומרת שאתם תהיה נבדלים מהעמים. אתם לא אותה דרגה איתם. וכותב רש"י, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, וכן לא תעשו כמעשה הכנעניים היושבים בארץ, שאני מביא אתכם אליה. היות והמצרים והכנענים היו העמים הכי מקולקלים מכל האומות, ולכן דווקא התורה מזהירה אותנו משני העמים האלה. לכן גם כן אברהם אבינו שהוא שולח את אליעזר עבדו להביא כלה, הוא אומר כי אם אל ארצי ואל מולדתי תלך, לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. למה מה שם בנות יעקב בחרן? שם מה שם צדיקות? גם שם לא. הוא אומר שם היה הבעיה שלהם היה בראש. מה בראש? עובדי עבודה זרה, כמו שאמר לבן, אנוכי פיניתי הבית מעבודה זרה. הוא אומר עבודה זרה, אברהם אבינו צ'יק צ'ק מוציא את זה מהזה. הוא את הנפש אשר עשו בחרן, הוא שכנע אנשים להתגייר, הוא בשנייה הוציא להם את זה מהראש. אבל הכנענים זה לא עניין של עבודה זרה, זה עניין שהיו נגועים במידות רעות. בואו תשתדלו, בואו לא בקריאות ביניים, כי אנחנו נתקדם, יש לנו הרבה חומר בעזרת השם. אז הוא אומר, הכנענים היו שקועים בתאוות, בעריות, כמו שהפסוק אומר, כנען בידיו מאזני מרמה, לאהוב עשק, לאהוב, הוא אוהב את העושק, הוא אוהב את הזה. הכנענים היו גם בעריות ומקולקלים במידות. עכשיו מידות קשה מאוד להוציא. אדם שהוא גאוותן, תן לו הרצאות על זה ייקח זמן, הוא עבודה עצמית. אדם שהוא קמצן, כן, גם כן, אדם שהוא כעסן, הוא פתיל קצר, כל דבר מדליק אותו. אז זה מידות קשה מאוד לתקן, אבל אדם שיש לו דעה, כן, אני יכול להוכיח לו. הנה, אנשים באים חילונים עם דעות כפרניות לסמינר של הערכים, סוף שבוע, מוכיחים להם את האמת, רואים להם את הכל, במוצאי שבת עולים סימפוזיון, שמים תלית, מקבלים עוד מלכות שמיים. ב3 ימים כבר שינית להם את הדעה. אבל אם אחד כזה ששינית לו את הדעה, יש לו מידת כעס או גאווה, אתה יכול 3 ימים, כן, 30 שנה אולי, כן? אז לכן זה ההבדל בין בנות חרן, ששם היה להם מידות טובות, ועובדה שהמבחן שהוא עשה לה, לא היה נערה שאומר עליה השקיני ותאמר לשקדי אדוני גם מעליך השקה, זאת אומרת שיש בה מידת חסד, ובאמת, הנה, רבקה באה ורצה, זאת אומרת, מידות טובות יש לה. אולי קצת עובד הזרה, זה לא בעיה, אני צ'יק צ'ק יוציא לה את זה מהראש. בסדר? אז לכן הוא אומר, התורה אומרת, מעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו. מצרים אנחנו יודעים היו שטופים בזימה, מצרים היו מכיסופים, היו שם כל המידות הרעות. והרגתי כל בכור בארץ מצרים, אומרים חז"ל, אין בית אשר אין שם מת. מה זאת אומרת, אין בית שאין שם מת? מה, בכל בית יש בכור, ואם נולדה בת ראשונה, אז השני הוא כבר לא בכור, נכון? יש הרבה, כמה בכורות, זה לא דבר שהוא נפוץ. אז איך זה אומר, אין בית אשר אין שם מת? מה, חייב שיהיה בכור בכל בית? הוא אומר לפעמים לא בכור, הוא אומר לפעמים לא בכור אחד מת, 5 בכורות מתו בבית אחד. למה מכל אחד הביאה מישהו אחר? מכל אחד היא עשתה בכור לאבא, כן? היו שטופים בזימה, ראינו את אשת פוטיפר, כן? אז לכן הוא אומר, כמעשה ארץ מצרים שאתם לא תעשו, מעשה ארץ כנען שמביא אתכם שם לא תעשו. אז לפי דברי אבן עזרא, מעשה ארץ מצרים, שהתורה מוכיחה זה לא דווקא זה, זה גם כן הזביחה לשעירים שהם היו עובדי אלילים, עובדים לטלה, אז אל תביאו את העבודה זרה שהייתה במצרים, תביאו אותה לארץ ישראל. וכמעשה ארץ כנען זה איסורי עריות. זאת אומרת, אבן עזרא אומר, מעשה מצרים זה עבודה זרה, מעשה כנען זה איסור עריות. ורש"י אומר על הפסוק, וייתם לקדושים כי קדוש אני, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. רש"י אומר, מה זה ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי? אם אתם מובדלים מהם, אתם שלי, ואם אתם לא מובדלים מהם, אלא אתם הולכים ביחד איתם, אתם של נבוכדנצר וחבריו. זאת אומרת, אם תלכו בחוקותיי, מצוותיי תשמרו וכולי, אתם שלי, אף אחד לא יכול לגעת בכם,
חרב לא תעבור בארצכם ונתתי שלום בארץ בגשמכם, והכל ההבטחות כמו שכתוב, אם בחוקותיי למצוות תשמרו ונתתי גשמכם הכל שלכם, אתם שלי, אני שומר עליכם. אני שומר עליכם כמו על אתרוג, כמו שהקדוש ברוך הוא שומר. אבל אם אתם לא הולכים בדרכיי, אתם לא מובדלים מהם, אתם נצמדים אליהם ונוהגים כמו התרבות שלהם ומתערבים ביניהם, אז אתם, יבוא נבוכדנצר, יבוא סנחריב, יבוא חביב ברשימה ארוכה, כן, ואז חבל, יבוא השביעי באוקטובר ויבוא עוד השם ירחם, כן? לכן צריך לדעת רבותיי, שהקדוש ברוך הוא שברא את האנושות, כל האנושות זה ברואיו של הקדוש ברוך הוא, נכון? אבל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא בחר בו להיות בניו. יש הבדל בין מלך שיש לו נתינים במדינה ויש לו את משפחת המלוכה, יש לו את הבנים שלו, שיותר ישראל עם קרובו, נכון? אנחנו הקרובים שלו, אשר בחר בנו מכל העמים וכו'. אז לכן, הקדוש ברוך הוא אומר, והייתם לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, הוא אומר, והייתם לי סגולה מכל העמים. אתם תהיה סגולה. כן, מה זה סגולה? יש אבן סגולה. יש אבן שהסגולה שלה, שהיא גורמת לעשירות. יש אבן שהסגולה שלה מרפאת חולים. יש עשף שהסגולה שלו לדבר כזה. סגולה זה דבר מיוחד. יש בו סגוליות, יש לו תכונה. יש בניקוד העברית יש צרה, 2 נקודות, נכון? ויש סגול 3 נקודות, נכון? שאומר שזה 2 נקודות ככה זה שווה. זה ככה אחד ליד השני זה צרה. אז הוא אומר זה עמו אנוכי בצרה. 2 נקודות זה יכול להיות צרה. אבל סגול זה איך שלא תהפוך, אתה לא יכול להפוך אותו משווה לצרה. כן? אתה רואה איך תהפוך אותו? זה סגול, זה עם סגולה. אתם תמיד שלי. הקדוש ברוך הוא נשבע שלא יעזוב אותנו, יש לו ברית עם אבותינו, קראת איתנו ברית לא יעזוב אותנו לעולם. אז לכן הוא אומר, והייתם לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אנחנו יודעים שהכהנים הם מורמים מהעם, הכהנים הם עובדי השם וכל, הם קרובים לקדוש ברוך הוא. אתם מבחינת כל העולם אתם הכהנים שלי, ממלכת כהנים וגוי קדוש. מה זה גוי? גוי זה עם. כן? מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. גוי קדוש. ואתם צריכים להיות מגדלור לכל העמים. המוסר היהודי, עם עם ישראל, שילכו בדרך התורה כולם וכולי, כל העמים יגידו, כן? אלה בניו של הקדוש ברוך הוא. היה פעם הרב אליעזר בן דוד, זצ"ל, הוא היה מילדי איראן, שבאו פה לפני 70 שנה וכולי, ברח בדרך לא דרך, ברח מאיראן, והגיע לישיבת פונוביץ' ושם הכניסו אותו לישיבה וגדל, וברוך השם הוא נהיה רב גדול אחר כך, הייתי שומע הרצאות שלו לפני 40 שנה, ממש איזה דברים יפים, והוא הקים את סמינר אור החיים עם הרב פרדו, ויש לו הרבה זכויות. פעם אחת הוא הלך בארגנטינה, דרום אמריקה, הוא הלך, אתה יודע, לבוש של רב, בחליפה, כובע, מגבעת, חליפה, חולצה לבנה, פתאום מגיע מולו גוי אחד, ומסתכל עליו, ככה וככה, כאילו הגוי, כאילו העמיד אותו, והוא מסתכל עליו, הוא אומר לו, מה קרה? הכל בסדר, הוא אומר לו, אתה יהודי? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, מה? רצה לנשק לו את הרגליים. הוא אומר לו, מה קרה? אתה יהודי? אתה הבן של הקדוש ברוך הוא. אתם קיבלתם את התורה, אתם העם המובחר, אתה זה, הרב אליעזר בן דוד רגיש כבר נבוך. למה? כי אני לא הערכתי את עצמי כמו שהוא מעריך אותי. אני לא הערכתי מה זה יהודי כמו שהוא מעריך אותי. אתם מבינים איך עם ישראל צריך להיראות בבני הגויים? אם היינו באמת כולם כמו הרב אליעזר וכולם הולכים ככה ובבא סאלי וזה, אתה יודע מה, קידוש השם עצום בכל העולם. כבוד השם מתייקר ומתכבד בכל העולם, זה נקרא קידוש השם. זה נקרא קידוש, אבל כשאדם עושה נגד התורה, הוא עושה חילול השם, הוא מוריד את כבוד השם, חס ושלום בעולם. אז לכן, העם ישראל הוא העם הנבחר, הוא בניו של אברהם, יצחק ויעקב, בניו, כל המרכבה של השכינה
היא על אברהם, יצחק ויעקב. כן, והם בניו, והקדוש ברוך הוא לכל האנושות נתן להם 7 מצוות. 7 מצוות, נקרא 7 מצוות בני נוח. אבל אותנו, למעשה, מה זה ה7 מצוות שיש להם? זה רק שתהיה חברה מתוקנת. אל תרצח, אל תגנוב, אל תנאף, תעשה לכם בתי דינים שידונו ביניכם, אל תאכל איבר מן החי, לפני שהיא מתה, אל תזה. אפילו על השחיטה הם לא מצווים, רק שאל תאכל אותה בזמן שהיא עוד חיה. כן, וכל הדברים מינימליים שתהיה חברה מתוקנת. אבל עם ישראל, שהם קדושים, ונתן לנו תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות, כשיש מצוות, כל המצוות מקדשות את עם ישראל. איך אנחנו רואים? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, שקידשנו מצוותיו. כל מצווה שאדם עושה, מקדשת ומעלה אותו ומעלה אותו ומעלה אותו. זה עם ישראל. בגלל שהוא אוהב אותנו. לא כמו שאנשים חושבים שזה תרי"ג מצוות, זה תרי"ג בעיות. כן? וואו, זה אסור וזה אסור. קודם כל, הרבה, אולי חצי מהמצוות זה קשור לבית המקדש, ואין לנו את זה היום. ויש מצוות של עובדי אדמה, ויש מצוות של אנחנו סך הכל במשך השנה, יש לנו 77 מצוות. כולל המועדים, כולל המועדים, כולל הכל. כן, זה מה שיש לנו מתוך הזה. אבל יש הרבה לאווים זה אל תעשה, 7 אל תעשה. אבל כל המצוות שאנחנו צריכים לעשות. בקיצור, אז כשאנחנו עושים את המצוות, אנחנו מתקדשים ומתעלים, אנחנו יכולים להגיע לדרגות שיותר ממלאכים. היו גדולי ישראל יותר ממלאכים. כן, ממש. רבי שמעון בר יוחאי עובר למלאך המוות, הוא אומר קדוש ברוך הוא שלח אותי לעשות, אומר לו לא, תחזור חזרה, שב בצד. משה היה מתווכח איתם בשמיים, משה איש האלוקים, כן, זה יהודי, הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע הכהן הגדול, נתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מי זה העומדים האלה? היו שם מלאכים, הם נקראים העומדים. אתה, יש לך מהלכים, אתה יכול, מה ההבדל? למה הם נקראים העומדים? כי מלאך הוא נברא קדוש וטהור, וככה הוא כל החיים שלו. הוא לא יכול להתקדש יותר, או להתקלקל יותר, להשתנות. זה באותה דרגה שהקדוש, אין לו מצוות שיעלו אותו יותר, או עבירות שיעשו. זה מה, ככה הוא. אבל אנחנו עולים ועולים ועולים ויכולים. כן. ותחסרהו מעט מאלוקים, אומר דוד המלך במזמור ח' בתהילים. ותחסרהו מעט מאלוקים. כתוב, דוד המלך שואל, שם במזמור, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. מה זה הבן אדם הזה שעשית אותו את היצור הכי חשוב בעולם? יש לך גלקסיות, יש לך מרחבים, יש לך עולמות, יש לך מלאכים, שרפים, אופנים. יש לך עולם ומלואו, לקחת את האדם הזה קרוץ חומר, בא מטיפס רוחה, כן, גוף נגוף, כן, ועשית ממנו, נתת לו את התורה, נתת לו את... מה אנוש? אנוש זה בן אדם, כי תזכרנו, בן אדם, כי תפקדנו. כן, ככה לפני כן הוא שואל, כי יראה שמך, מעשה אצבעותיך, יראה רוחנים, אני רואה את כל הגלקסיות, מה זה האדם הזה? מה התשובה? ותחסרהו מעט מאלוקים, מעט. משה רבנו השיג 49 שערי קדושה מתוך 50. תחסרהו מעט מאלוקים. משה עולה 40 יום, לא אוכל ולא שותה. בן אדם, זה הפך להיות גוף של מלאך. זה מלאך. לכן רבותיי, הקדוש ברוך הוא הבדיל אותנו מן הגויים, להם נתן 7 מצוות, לנו נתן תרי"ג מצוות. היהודי מובדל מהגוי בגופו, כן? יש לנו ברית מילה, עוד ברית קודש, חותם. זה החותמת של היהודי שהוא מובדל מהגוף שלו, והגוף שלו הופך להיות קדוש כתוצאה מהברית מילה. במאכלו, האוכל שלנו מזוקק. לא כמו הגויים, כל מה שזז אוכלים, ואם הוא לא זז מזיזים אותו ואוכלים אותו. כן? לא אוכלים שקצים ורמסים ונמרים ונחשים ועקרבים. כן, יש תראה בסין, יש מסעדות. יש לך גברים כאלה ענקים עם נחשים, תוציא לי את הנחש הזה, תעשה לי אותו על האש. נמלים. יש לך כל מיני עכברים, כלבים, חתולים, מה שמרחם. כל הולך על 4. כן? לא פה, איך לא התאילנדים. יכולים לחכלו חתולים, הכל. אתה יודע, שיש בשכונה מגפה של נמלים, כן?
אתה שולח ג'וקים, הם אוכלים אותם. אם יש מגפה של יש ג'וקים, ג'וקים. אם יש מגפה של ג'וקים, אז אתה משחרר עכבר, והעכבר אוכל אותם. אם יש מגפה של עכברים, חתולים. אתה משחרר חתולים ואוכל אותם. יש מגפה של חתולים, משחרר תאילנדי. כן? הם היו אוכלים. אז האוכל, נעלמו כל החתולים. האוכל של היהודי זה אוכל של רק בעלי חיים טהורים, ביתיים, שנרדפים ולא רודפים. כבש והפרה, שאוכלים מעשבים, לא אוכלים בשר, הם לא אכזריים. זה תמיד תהיה מן הנרדפים ולא מהרודפים, כן? ואוכל מזוקק. הרב גרוסמן של מגדל העמק, אמרתי לכם את זה, אני חושב כמה פעמים. הרב דוד גרוסמן הוא אומר, מה ההבדל בין באוכל של גוי ויהודי? הוא אומר, הגוי משול למנוע דיזל, סמיטריילר, מסעית מק, יש לה מנוע מגושם, ואם מספיק לה סולר, לא צריך דלק מזוקק, מספיק לה סולר, היא נוסעת. אבל אם יש מנוע יותר עדין, מנוע שצריך סולר, תשים לו, לא, זה כי הוא מלוכלך קצת, הוא לא זה, אתה שם דלק 97 אוקטן, נכון? כן. ואם זה מטוס F-35, אתה צריך, זה דסל זה דלק סילוני, 100 אוקטן, לא 97, לא מספיק, למה? אסור שיש שם תקלות, אין שם מוסך בדרך בפנים. הוא לא יכול לחנות בצד, לשים משולש על הכנף. זאת אומרת, כמה שהמנוע יותר עדין והביצועים צריכים להיות יותר מושלמים, הדלק יותר נכון. אומר, המנוע של היהודי זה הנשמה, לגוי אין נשמה, יש לו נפש. נפש בהמית, מה שמחיה את הבעלי חיים, שגורם לה לראות וללכת ולנוע, זה נפש של גוי. בהר סיני קיבלנו נשמה. הנשמה היא חלק אלוקה ממעל, מאן דנפח מדילה נפח, נכון? אז לכן הנשמה הזאת היא, כדי שהיא תבין רוחניות, שתבין תורה, חייבת לדלק מזוקק. לכן כתוב במאכלות אסורות, ונטמאתם בם, כתוב עכשיו, ונטמאתם בלי א', ונטמתם בם. אדם שאוכל אוכל לא כשר, הגוף שלו נאטם, הוא יכול להיות פרופסור במתמטיקה, בפיזיקה, הכל, למד אותו גמרא, הוא לא יבין. למה? כי הוא אוכל לא כשר. אז לכן, נכון? נכון. אז לכן, הנה יש את החולדאי הזה שאוכל כלבים. כן, רואים את זה שלו. אז המדרגה של היהודי בנשמה היא יותר משל הגוי. וגם כן יש ליהודי את קדושת השבת וקדושת המועדים, קדושת הזמן, גם כן שמקדשת אותו יותר, ויש עוד הבדלים וכו'. בפרקי אבות כתוב, חביב אדם שנברא בצלם, נכון? חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר, בנים אתם להשם אלוקיכם. חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה. חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה, שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזבו. יש פה 3 חלוקות. חביב האדם שנברא בצלם, שנאמר, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. חביבים ישראל שנקראים בנים למקום, שנאמר בנים אתם, וחביבים ישראל שניתנה להם כלי חמדה. אז הראשון זה גויים. חביב האדם שנברא בצלם, גם הגויים נבראו בצלם, נכון? יפה, אבל אחר כך יש את חביבים ישראל שנקראו בנים, כי הקדוש ברוך הוא לקח אותנו מכל הגויים, בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו וכו'. וזה לא מספיק להיות יהודי בלי תורה. לכן אתה אומר חביבין, ישראל שניתנה להם כלי חמדה, זה אלה היהודים שגם עוסקים בתורה, שהם זה, אז אתה רואה שיש דרגות. עכשיו, מה שראינו פה, שהתורה אומרת לנו ואבדיל אתכם, וייתם לקדושים קדושים, ואבדיל אתכם מן העמים, ואבדיל אתכם, אתם צריכים להיות מובדלים מהם. וידוע מה שאמר הרב מבריסק פעם, הוא אומר, אם אנחנו עושים עליהם קידוש, הם עושים עלינו הבדלה. ואם אנחנו עושים עליהם הבדלה, הם עושים עלינו קידוש. זה לא קידוש של ערב שבת והבדלה של מוצאי שבת. הכוונה, אם אנחנו עושים עליהם קידוש, מקדשים את התרבות שלהם,
והולכים במנהגים שלהם ומתלבשים כמוהם ומדברים כמוהם ומתחתנים איתם וכולי, לכאורה אנחנו מתקרבים אליהם, הם עושים עלינו הבדלה. שם האנטישמיות. שם בגרמניה, לפני השואה, 60% התבוללות. שם יצאה הסיסמה, הווה יהודי באוהליך ואדם בצאתך. בבית, באוהליך, תניח תפילין, תשמור, תעשה מה שאתה רוצה, אבל תהיה אדם בצאתך. משמע שאדם זה לא יהודי ויהודי זה לא אדם. אתה מבין? כן? למה? תוריד את הסממנים היהודים, תוריד את הפאות, תוריד את הזקן, תתלבש כמוהם, תהיה כמוהם וכו'. 60% התבוללות, התחתנו עם גויות. כן? אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתם מנסים לטשטש את הזהות היהודית שלכם ולברוח מהיהדות, אני אשלח לך מישהו שיזכיר לכם שאתה יהודי. כי אתה מנסה לברוח, לטשטש את המראה היהודי שלך, יגיע עוד מעט מישהו, ישים לך טלאי צהוב, יהודי, ז'יד, כן? לא תוכל לברוח מזה, כן? יזכיר לך שאתה יהודי. אז כשאנחנו עושים עליהם קידוש, הם עושים עליהם הבדלה. היום סטטיסטיקה מראה, שמדינות שיש הכי הרבה התבוללות, שם יש את האחוז הכי גבוה של אנטישמיות, ולכאורה זה נגד ההיגיון. אם אני מתבולל ונהיה כמוהם, צריך לחבק אותי. לא, נכון? אנטישמיות לא צריכה להיות. אז לא, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה בורח מהיהדות, אני אשלח לך מישהו יזכיר. אבל במקומות שעשינו עליהם הבדלה, הם עשו עלינו קידוש. איפה? בארצות ערב, מרוקו, עיראק, טוניס, תימן, כל המקומות. אנחנו חיינו במלח, בגטו היהודי, בשכונה היהודית. לא אכלנו את המאכלים שלהם ולא התערבבנו איתם ולא כלום. אז אנחנו התבדלנו מהם, עשינו עליהם הבדלה, הם עשו עלינו קידוש, קידשו אותנו וכיבדו אותנו ואת הרבנים שלנו ואת הכל. כן? כן, כן. ככה זה עובד. להבדיל אתכם מן העמים. היהודי צריך להיות מובדל מן העמים. לכן כתוב בזכות 3 דברים, נגאלו ישראל ממצרים, לא שינו את שמם, לא שינו את לשונם ולא שינו את מלבושם. זה מה שגרם להם לא להתערבב איתם ולצאת ממצרים. לעווננו היה פעם שר חינוך שהוא לא מחונך כל כך, היה שר חינוך, השם ירחם, כן, שהוא חשב שיש פה שנאה בין היהודים והערבים, יש מתיחויות וזה, אולי נעשה מפגשי נוער בין הנוער הישראלי לנוער הערבי, ויהיה הידברות וכו' וכו' וכו'. כן, והרב צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף ועוד רבנים, באו אליו למשרד ואמרו לו, זה רק יגרום להתבוללות, זה יביא תוצאות לא טובות, זה לא יהיה מזה שום מפגש, לא כלום. והשם ירחם, באמת היה מזה הרבה התבוללות שרק לצד אחד. רק לצד אחד, הם לקחו רק את הבנות שלנו, אבל בת אחת שלהם, לא נתנו, עוד ובוא עם החיים יתפסו אחת שלהם, הם שחטו אותה ויעלימו אותה, אתה מבין? וזה גרם להרבה דברים, וכתוצאה מזה פרצה אינתיפאדה, השם ירחם, ככה התחילה אינתיפאדה, הקדוש ברוך הוא אומר, מה אתם רוצים, כתבתי ואבדיל אתכם מן העמים, ואתם רוצים להיות מחוברים איתם וכולי, הם יבואו ויפרידו אתכם, הם יבואו, יעשו עליכם זה, ושם התחילה האינתיפאדה, השם ירחם. אז וזה באמת סכנה לעם ישראל. אז אותו נשיא קראו לו יצחק נבון, כן? לא היה כל כך נבון באותה הבחירה שהוא עשה, אבל הוא ביום הולדתו ה-88 הציעו לו הצעה שיקליט צוואה מצולמת, כן? שיסריט את עצמו, את צוואה, ויפתחו, רק לבניו שיפתחו אותה. אחרי שהוא נפטר, פתחו את זה. אז אחד מהדברים שהוא כותב, אולי אחר כך הוא יתפכח ממה שהוא עשה. כן, הוא כותב ככה, לא, רגע. כך כותב, הוא אומר, אני מוכן שיקליטו אותי וזה, אבל שהצוואה הזאת תהיה מיועדת גם לילדים ובני נוער בארץ ובחול. ואלו אחד הדברים שהוא אמר בצוואה. יש את זה מוסרט. הוא נשאל מה הדאגה הגדולה שלו ביותר לגבי העתיד. תשובתו הייתה חד משמעית, הצטמקות העם היהודי. ועל כך הוסיף כי בדרך כלל אחרי מלחמות יש גדילה של האוכלוסייה, נולדים יותר. בשואה הבאה איבדנו 6 מיליון יהודים שנרצחו באכזריות,
הייתה ריאקציה לאחריה. העם היהודי מגיב, היטלר רצה להרוג 6 מיליון יהודים, אנחנו נייצר 6 מיליון, 12 מיליון, 20 מיליון, אך זה לא קרה, אינני יודע מדוע, אני לא יכול להסביר, אבל זו עובדה. ותוך כדי דיבור, בכאב לב, הוא מדבר על ההתבוללות, שזה אסון לעם ישראל. הוא אומר, יש הצטמקות בעם היהודי מכמה סיבות. א', שיעור ריבוי טבעי נמוך מאוד, בסביבות 1.5 ילד למשפחה. לצערנו אנחנו רואים היום ילד וכלב. אנחנו רואים את הדברים. עכשיו לא מזמן היה, מישהו העלה איזה סרטון, שהיו הזעקות בגוש דן, אז ירדו למקלט, היו שם איזה 40 כלבים ספרו, ולא היה ילד אחד. כן? זוגות עם כלבים ירדו, שמרחם. כן? הוא אומר, 1.5 ילד למשפחה, רבים מתחתנים מאוחר, היום גם הדור הצעיר מתחתנים בגיל 35 ו-30 ומעלה, אתה מבין? זה גם כן, בעוד שהיה ככה, אצל הערבים כבר הם, אמר פעם ערפאת, הוא אומר, הניצחון שלנו, אומר, הנשק שלנו, זה הרחם של האמא הערבייה. שתביאו כמה שאומר, יש לנו סבלנות, אנחנו נחכה, ואנחנו רואים שמתרבים. ואחרי החתונה מביאים ילד אחד או שניים. שנית, יש שיעור הולך וגובר של התבוללות, ככה אומר הנשיא הזה. בואו לא נהרוג את עצמנו. התבוללות ונישואים מעורבים בשני המקרים זה אובדן לעם היהודי. כן? הוא עצמו אומר את זה, כנראה הוא התפכח אחרי שהרבנים דיברו איתו. אספר לך סיפור. זה כל זה בצבא שלו. זה בצבא שלו. בצבא, כן, זה מוסרט, כן. יש הרב ציון לוי זצ"ל, היה הרב של פנמה. הוא למד בישיבת פורת יוסף ביחד עם הרב עובדיה. ובישיבת פורת יוסף ראש הישיבה היה הרב עזרא עטיה זצ"ל. והיו רבנים בגיל של הרב עובדיה, בשיעור שלו, שכבר נהיו רבנים והכל, והוא שלח אותם. את הרב עובדיה שלח אותו להיות הרב הראשי של מצרים. את הרב ציון לוי שלח אותו להיות הרב של פנמה. את הרב חיים בן ברוך, או ברוך בן חיים, לניו יורק. הוא שלח ככה רבנים, והרב ציון לוי, אמנם הוא הגיע לשם צעיר והוא עשה שם מהפכה. אני הייתי שם פעמיים בפנמה, וגם הייתי בבית כנסת שלו, זה בית כנסת ענק הוא עשה. הוא בנה גם כן אולם שמחות למטה, זה במשרד שלו, וישבתי איתו וזה. הוא נפטר בגיל 90 או משהו כזה, לפני כמה שנים, והוא באמת, כשהוא הגיע לשם, מצב היהדות היה בחירה. ממש התבוללות, והיו שם איזה, והוא התחיל לקרב אותם, ושם כולם בעלי עסקים, וקירב אותם, ועשה להם קידוש אחרי התפילה, והיה אומר להם, מחזק אותם בדברי תורה, והזכרות, והכל וכל, ממש ככה. והוא קבע להם שהחתונות יהיו רק בין בני הקהילה, שלא יהיו בשום פניפים. שום פניפה, ולא תהיה התבוללות, וממש ככה. והנה פעם אחת היה איזה בן סוער, מה שנקרא, הכיר גויה, אחד מהקהילה, הבן של נשיא הקהילה, הכיר גויה, ועמד להתחתן איתה, וכבר קבעו חתונה ביום ראשון, כן, בכנסייה, אני לא יודע איפה. וכשהוא שמע את זה, אז הוא אמר לאבא שלו, תשמע, תגיד לו, כן, תגיד לבן שאני רוצה לברך אותו לפני החתונה. כן, שיקרא אותו אליי, אני רוצה לברך אותו ולתת לו מתנה. כן, טוב. נתן לו גם את המספר טלפון של הבן, הרב התקשר אליו, שלום, מזל טוב וזה, וזה מתחתן, יופי. בוא, אני רוצה לתת לך מתנה לפני החתונה, מתי אתה יכול לבוא אליי? זה היה ביום החתונה. כן, הוא התקשר אליו בבוקר, הוא אומר לו, עוד שעה אני בא, אומר לו, בסדר, תבוא אליי. הוא נכנס אליו למשרד, כן, והכינו לשתות, ומדבר איתו קצת על פה ושם וכולי, כל מיני דברים, חיזוקים, אבל, כן, אז הוא אומר לו, אני הולך להביא לך את המתנה, תחכה פה רגע, כן, הוא אומר לו, רק אפשר לקבל רגע את הטלפון, אני צריך להתקשר, לקח ממנו את הטלפון, והלך ונעל אותו, נעל אותו מבחוץ והלך. והוא מחכה רבע שעה, חצי שעה, הוא על קוצים, יום החתונה, כן, ו3/4 שעה הוא בא לצאת,
נעול, וואו. הוא בא להתקשר מהטלפון של המשרד, הרב כבר חשב על זה, ניתק את הטלפון לפני כן. כן, וואו, מה זה, התחיל ככה, זה היה עצבני והכל וזה, ורק ממש ככה כבר שהתחילה השעה של החתונה שצריכה להיות, הרב בא ושחרר אותו. והוא הלך ככה, הוא אומר לו, לך מהר, שם מחכים לך, הוא הלך לשם, וכל הגויים שם, היהודים מלוכלך, וכמעט רצו להרביץ לו, והכלה ככה, והתחילה להגיד, אתה מלוכלך, אתה יהודי, אתה בקיצור. ואז הוא הלך אחרי כמה זמן הוא הרגיש שמישהו עוקב אחריו מהבית, אז זה מסתכל, הוא רואה איזה החתן הזה גם כן היה עצבני, למה הוא עשה לו את התרגיל הזה, והוא בא עם אקדח. הוא בא עם אקדח, הרב נעמד מולו, אומר לו, הנה, זה הלב, אתה יכול לירות בי, יכול להרוג אותי, אני עשיתי את זה לטובתך, ואתה עוד תודה לי, ואתה זה, ואם אתה רוצה, אני לא מפחד. אני עשיתי את זה בשביל להציל אותך. אתה אולי לא תבין את זה עכשיו, הוא ראה שהוא דיבר כל כך ככה מהלב, ועשה את זה, והלך. ובאמת, אחרי כמה זמן הוא הודע לו. כן, תראה איך הוא הציל אותו מהתבוללות. מי שמתחתן עם גויה, כל הילדים שלו הם גויים. אנחנו יודעים היום בארצות הברית ובכלל, מצב קטסטרופה, יש שם 70% התבוללות. כן, הרפורמים, אלה שמחתנים, אין להם נכדים יהודים. אין להם, כי כולם מתחתנים עם גויות, ומאוטומטית הילדים הם גויים. אין להם דור, לא דור שני, אין להם, לא שני וקל וחומר לא שלישי וכו', אין להם, ממש. אז זה צריך להיזהר והבדיל אתכם מן העמים, להבדיל אתכם. היהודי צריך לשמור על היהדות שלו. תראו מה זה לפעמים, איך פסוק אחד יכול להציל. הרב כהנמן, הרב מפונוביץ', שהוא בנה את ישיבת פונוביץ', הוא היה ניצול שואה, כל המשפחה שלו הלכה שם, והוא בא והוא בנה פה את הזה. אז הוא מיד אחרי השואה, כבר ניצחו את הגרמנים וזה, ואז הוא בא לכנסיות ולמנזרים, כי ידע שיש הרבה ילדים יתומים שההורים שלהם נספו בשואה, ועכשיו צריך להציל אותם, עם שם איזה 2-3, ילדים קטנים ממש ככה. אז הוא בא לנזירה שם הראשית, אומרת, שמי, אני באתי לקחת את היהודים, נגמרה המלחמה. היא לא כל כך ששה לתת לו, בסוף סבי הרוויחה כמה נשמות יהודיות וזה, שיגדלו כנוצרים. הוא אומר, נו מה, איך אתה תזהה אותם? כבר פה כל הילדים הם לא יודעים כלום, הם היו קטנים, וזה אומר, אני מבקש, תני לי רק דקה אחת, אומר, דקה אחת יש לך ואחר כך. טוב, הוא אומר, כשהם יהיו בחדר שינה, כשילכו לישון, כן, אז אני אבוא דקה אחת לא יותר. טוב, הם כולם ישנים וזה, נכנסו לישון, עוד לא נרדמו, ואז הוא בא, וצועק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ופתאום עשרות ילדים רצים אליו, לא יודע אם כולם, אבל עשרות ילדים, תתה, מה, כן, והתחילו לחבק אותו. מה קרה פה? הוא אומר, כשהם היו תינוקות, ההורים שלהם קראו איתם קריאת שמע למיטה, שמע ישראל, השם אלוקינו, ואת הפסוק הזה, הם זכרו שאבא ואמא שלהם קראו את זה, עכשיו שהוא אמר את זה, חשבו זה אבא שלהם, כן, ורצו אליו כולם, וככה הוא הציל עשרות נפשות. יש שליח חב"ד אחד שסיפר את הסיפור הזה, שהוא היה פעיל באוניברסיטאות, הוא היה ככה עושה סעודות ליל שבת לסטודנטים, היו באים, כל זה וכו'. הוא היה בא איזה סטודנט אחד כל ליל שבת, היה עושה להם אוכל, קידוש, קצת פרשה, את השבוע, קצת איזה, ככה מספר להם וכו'. והוא, אותו סטודנט הזה, היה לו קשר עם אישה אחת גויה, בחורה לא יהודיה. והיא הייתה מתנשאת והיא לא רצה להתגייר, בכלל זלזלה ביהדות, אבל הוא לא רצה לעזוב אותה, לא רצה ממש ככה. והתפנית החלה כשפתאום ארגנו להם, לכל הסטודנטים, טיול לירושלים, לכותל המערבי וכו', והיו איזה 250 סטודנטים שבאו, הוא הביא איתו את השיקציה הזאת, כן? והחב"דניק הזה
אמר לרב שארגן את כל הזה, הוא אומר לך, תשמע, תדע לך שיש פה איזה אחת שהיא גויה וזה, אתה תחליט מה שאתה רוצה, אתה רוצה לשלח אותם או שאתה רוצה, זה אומר לו, אדרבה. זה היה ביום כיפור, כאילו ביום כיפור הרגו להם תפילה בכותל והכל. כמובן, הם ישנו שם, לא נסעו וזה. והכל בקושי שומעים פה. כן, ואז הגיעו לכותל, וכמובן היו בצום, צמו והתפללו, וממש ככה ברגושים. והנה אחרי שהם יוצאים, היא באה אליו ואומרת לו, מה זה המנהג הברברי הזה, מה זה הצום, מה אתם מדברים לאבנים, מה התחיל ללכלך על היהדות, על הכל, וזה ממש ככה, ואז הוא ראה שהיא באמת, כן, מקרה אבוד, מה שנקרא ככה, מלכלכת על היהדות, והוא אומר, את תהיי האימא של הילדים שלי, ככה את מדברת על היהדות וזה, ככה עזב אותה, ואחר כך האימא שלו התקשרה לחב"דניק, ואומרת שלי, ברוך השם, הנה יצא מזה דבר טוב, וכל זה, והבדיל אתכם מן העמים, יהודי צריך לשמור במסירות נפש, לשמור על היהדות, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יבדיל אותנו מכל הגויים, כל שונאי ישראל, הקדוש ברוך הוא יאבד אותה ונזכה לשלום אמיתי, ויראו כל הגויים, יראו כל אפסי הארץ, יראו את הכבוד של עם ישראל בעזרת השם שיבוא המשיח, כן, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן כן יהיה רצון.